שלום לכם, השבוע פרשת תזריע, כתוב בפסוק, בעצם התורה מלמד אותנו השבוע על כל העניינים של הלידה של התינוק, על כל העניינים של הטומאה והטהרה שהאישה צריכה להוג אחרי לידת התינוק. יש גמרא מעניינת, הגמרא בנידה אומרת, כשתינוק במעי אמו מלמדים אותו כל התורה, כיוון שיצא לאוויר העולם במלאך וסתרו על פיו ומשכחו כל התורה כולה. וכולם שואלים בעצם, לכאורה, מה המטרה של הלימוד כשילד נמצא במעי אמו? בשביל מה צריך את כל הדבר הזה? הרי הוא משכח תלמודו. אומר האלשיך דבר מעניין. כידוע, לכל יהודי יש חלק בתורה. כמו שאנחנו אומרים, וסיין חלקנו בתורתך. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שאנחנו נקבל את החלק שלנו בתורה. אומר האלשיך כך, כאשר התינוק נמצא במעי אמו, כך הוא נוצר, שם הוא נוצר, ושם נוצר החיבור שלו אל התורה. ואחר כך בא המלאך ומשכח את תלמודו, משום שבשביל ללמוד את התורה, בשביל שהתורה באמת תתחבר, בשביל שזה יהיה חלק ממנו, צריך את העמל ואת היגיעה. לכן יש פה שתי שלבים. השלב הראשון, אדם קודם כל מקבל את החלק שלו שנוצר איתו ביחד, ואחר כך משכח תלמודו, מתייגע, עמל בתורה ומקבל את החלק שלו בתורה. זה דבר ראשון. דבר שני, אומר הגאון, דבר מעניין. כתוב בגמרא, במדרש כתוב ככה, כל הלומד תורה ואינו משמר אותה, נוח לו שנהפכה שלייתו על פניו. שנוח לו שנהפכה שלייתו על פניו, הכוונה היא שעדיף שהוא לא היה נולד, שליה זה הקרום שעוטף את התינוק במעי אמו, אז עדיף שהיה שלא היה נולד. מסביר הגאון ככה, הרי בשביל לדעת את התורה, מספיק שהתינוק לא יוולד לעולם, נוח לו שנהפכה שלייתו על פניו, אין צורך, כבר היה עם התורה. רק מה היה חסר? הקיום של המצוות. לכן, כאשר אדם לומד תורה ואינו משמר אותה, כבר היה עדיף שהתורה תשמר איתו ולא ייוולד לעולם. המטרה שאדם מגיע לעולם זה בשביל לדעת את התורה, ללמוד את התורה ולהתמודד עם הקשיים ולקיים ולשמר את כל המצוות. שבת שלום ותודה רבה.